רוצה להתעלם איתם? לא. למה? אבל איפה ארוחת צהריים טעים בטירוף, מולה, חריף בסוף. טעים? לדעתי. מה זה? זה לא אבוקדו, לא? לא, לא. תמי זמינה אז היא צ'קן סוף מה? אני לא דואב אני לא דואב אני לא דואב אצטקסו מרק אצטקים לפי מה שהבנתי זה עשוי מטורטיה או משהו בקיצור תכף אני איתם ואני איתם במקסיקו סיטי?